שימו לב חברים, אני רוצה להשמיע לכם זמרת מדהימה ושיר קלאסי, נסו לזהות מי הזמרת. הולות מדבר הביאו חומל דרך הרוח של ערבית על הגבעות נשפה ובמשעון להר פסעו על מבא אלם מלחשים היו הם השיר שלה. זאת בטח שושנה דמארי שהייתה צעירה. אם לא, אז בטוח עופרה חזה. שלום וצהריים טובים לך, דודי פטימר, חוקר מוסיקה. טובים, שירן, מה שלומך? תשמע, אתה תחשוף את הסוד ותגלה לנו על הזמרת המדהימה, פלא של ממש, שלא נודעה. כן, טוב, היית קרוב, אמרת שושנה דמארי, והזמרת שאני רוצה לדבר עליה, זאת ששרה, זאת חבצלת רון, שבמקור נקראת חבצלת דמארי. ואימא שלה נקראת שושנה דמארי, אבל זאת לא השושנה שאנחנו מכירים. איזה סיפור מדהים יש לחבצלת הזאת. כן, היא האמת נחשבה לאחת הזמרות הבולטות של השירה התימנית דווקא בישראל, פחות הייתה מזוהה עם זמר עברי בסוף שנות ה-50, והייתה למעשה מהראשונות שזו את הסגנון של הפופ והסרף התימני, מה שאיווה עושות היום נגיד, לפולקלור הישראלי. אבל בארץ, אתה יודע, באותה תקופה התקשורת לא פרגנה לזמרות ששרו בעין וחטא, וככה חבצלת התפספסה לנו. אבל ואיפה היא מצאת עצמה? איפה התגלגלה? אוקיי, אז זהו, אז המזל שלה היה שבמקרה, באותה תקופה, תחילת שנות ה-60, בעולם אהבו זמרות פולקלור, והזמינו אותה לסיבור הופעות במזרח אירופה וגרמניה. לשיר, אתה יודע, שירים עבריים, ערב של שושנים, חולות מדבר, מה ששמעת וכו'. כן. ושם התלהבו ממנה רצח, הזמינו אותה לטלוויזיה ונתנו לה חוזה הקלטות של שירים בגרמנית, ביידיש וכו'. נכון. והייתה שם סטארית, כאילו כוכבת, אתה יודע, עיתונים, טלוויזיות, רדיו. בארץ לא ידעו מזה בכלל. וואה, וזה אנחנו מדברים, מה? שנות ה-60. על אמצע שנות ה-60, 64, 65. פשיט. ומה בסוף קרה בכל כך הרבה כישרון ופוטנציאל מה שקרה להרבה זמרות באותם שנים, היא התחתנה ואז החליטה, אתה יודע, להפוך יותר עקרת בית, לטפל בילדים ופרשה מעולם המוזיקה. חזרה לארץ? לא, היא גרה שם בגרמניה עד סוף ימיה. בפברואר 2013 נפטרה ממחלת הסרטן. בת כמה הייתה? היא הייתה בת, היא ילידת 36, אז היא הייתה בת, כן, עוד מעט היא אמורה לחגוג, השנה הייתה אמורה לחגוג 90. וואה. תשמע, זה סיפור מדהים, אנחנו עכשיו נשמע את זה עוד פעם, אני אפנה את כולם, היות ולא יצא לי להכיר אותך עד לסיפור הזה, אבל אפי נצר שהפנה אותי אליך, כבר אחר כך גילה לי, ומי שמתמצא ויודע, גם בטח מכיר אותך. אז דודי פטימר, אתם יכולים למצוא, הוא אלה וטרח את הסיפור ואת השירים ואת הקליפים של חבצלת רון ליוטיוב, אז תתענגו, אני התענגתי, ודודי, תשמע, בפעם הבאה, תחשוב עלינו, נעשה פה סקופ, לפני שאתה מפרסם, תעלה אצלנו. סגור. אני מאוד מודה לך, סיפור מדהים, תודה. ביי ביי. בוא נתענג שוב, חבצלת רון. הולות מדבר, הביאו חומל דרך. כבר לא איתנו, מנוחה. הרוח של ערבית, על הגבעות נשפה ובמשעון להר פסעו על מבא אלם מלחשים היו הם שיר של אהבה שיר של אהבה
להתקשר עם חבצלת. או, מי היה מאמין שזה יקרה? זאת אומרת שלא ישמיעו אותה ברדיו בארץ, שלא תתבלבלו. פנס השביל 50 שנה עברו, 50 שנה. אדם קלה יומו, איגרת נכתבה, ועל פסגת ההר נחשה על מעל האלם שיר אהבה אשר לעד לא ייגמר. יותר יפה מהדודאים. ו...